שלום. שלום, משה. טוב. מירי. אהלן אפי. אהלן, מושיקו. מה שלומכם? נהדר. טוב, מירי, קודם כל אני אתחיל בזה שזה נורא מחמיא לי שמישהי שהגיעה ממשרד תיווך נעזרת בשירותיי. אני מבין שלהוציא אתכם מרעננה זה בלתי אפשרי. קשה מאוד. מאוד קשה. למה? מה משאיר אתכם שם בעיר? קודם כל זה מקומות העבודה שלנו, אנחנו עובדים שם. המיקום זה מרכז הארץ. יפה, ירוקה. טוב, זה מספיק. נעימה, זה נעימה. מספיק סיבות נעימה, נתתם לי. נכון. טוב, חברים, יש כמה דירות שהכנו עבורכם. אני מאוד מקווה שלפחות אחת מהן הולכת למצוא חן בעיניכם, ואולי זו תהיה הדירה החדשה שלכם. טוב, אז בואו נתחיל במסע. אוקיי. אם אתם מחפשים הרבה ירוק בעיניים, אוכלוסייה איכותית, רחובות שקטים, והכי חשוב, חנייה ליד הבית, רעננה היא העיר בשבילכם. אז אנחנו בדרך לדירה הראשונה במרכז רעננה. ג'ו, איזה יופי. חברים, אתם בטח כבר מכירים את ג'ו. היי ג'ו. היי ג'ו. ג'ו הוא יועץ הנדל"ן שלנו. הוא זה שעזר לי למצוא את הדירה המהממת הזו ואת שאר הנכסים שאנחנו עומדים לראות היום. טוב, אז הוואו כבר הוצאתי, לגמרי. נכון? בואו נוסיף קצת לוואו עכשיו. אנחנו נמצאים, כפי שאתם יודעים, במרכז רעננה, אזור מאוד יפה, פארק אורי גורדון ליד, עם המברקה. הדירה עצמה בת 4 חדרים, אבל היא 162 מטר בנויה. יש גם מרפסת מאוד יפה שאתם רואים כאן. כל צ'ופר וכל אקסטרה שאתם יכולים לחשוב עליו, שמו בדירה כשהם עשו את השיפוץ המדהים שאתם רואים. יש עוד איזה דבר שלא אמרתי לך. מה? איזה דבר? למה לא אמרת לי? יש בריכה למעלה. זה נהדר. וואו. מה אתה אומר יפי? בריכה? אוהב בריכה? אין שום בעיה. הבאת בגד ים? מאוד טוב. טוב, בוא נעשה סיבוב, נתרשם. טוב, אז זה המטבח. החלק הכי חשוב בבית לדעתי. כן? הלב של הבית. נראה כאילו את בעיקר אוכלת חסות ושותה מים. לא להגזים, לא להגזים. נורא יפה, נכון? נראה לי חלום לשטוף פה כלים ולצפות אל הנוף המדהים הזה. צבעים, לפי דעתי, מדהימים. הכל ככה משתלב אחד עם השני. לא, המטבח הזה יעבוד. המטבח נראה יותר יפה מפה. כן, איך הגודל של הסלון? כי מפה הוא לא נראה כזה רחב. אני חושבת שהוא מספיק, אנחנו לא צריכים מגרש כדורגל בסלון. החלונות הגדולים האלה גם נותן תחושה של גודל. באמת שאין פה תריסים, אז צריך להסתמך על הווילונות האלה. הנוף מקסים. אז בואו תספרו לי קצת על הבית שלכם בלוס אנג'לס. בריכה לא היה לנו. חיים קשים. אבל נורא קל כאילו להתרגל לחיים הקשים בלוס אנג'לס. מאוד קל. מזג אוויר מושלם. מכוניות יפות, בתים יפים. אבל אין כמו הארץ, בסוף חזרנו. הגעגועים החזירו את מירי ואפי לארץ ומאז הם ברעננה. הבן הגדול, גולן, בן 34, נשאר בלוס אנג'לס. עדי, בן ה-29, עבר לגבעתיים, והבן הצעיר, תומר, בן ה-22, עדיין גר עם ההורים, כך שהגיע הזמן לראות את החדר שמיועד לו. מאוד קטן. נכון, כאילו הבית כזה רחב. כשנכנסים הכל פתוח ורחב, אז אתה מצפה איפשהו מהחדרים. גם בחדרים להיות ככה. שיהיה קצת יותר מקום. אין ספק שהחדר קטן לממדיו של בחור בן 22. נקווה שהחדר הבא יפתיע. טוב. זה החדר השני? כן, גם הוא לא ענק. צפון. אני מתחיל להבחין באכזבה על פניהם של הבינדרים. כולי תקווה שלפחות חדר השינה לא יאכזב. המיטה שלנו לא נכנסת, בואי הקינג נראה מה. סייז. בואי נראה כמה יש פה. הבאתם את המיטה במטוס מיוחד מארצות הברית. לא, זה לא. המיטה שלנו זה מקיר לקיר. תשמע, אנחנו לא ילדים קטנים, אנחנו צריכים מיטה גדולה. בואו תראו את המקלחת שהיא מקסימה, אבל היא לא כזו ענקית, אז אני אתן לכם לראות אותה לבד. מאוד נחמד.
איזה וואי, יופי זה פה מקלחות הטורף, יפה. המקלחת מכאן מאוד ייבוש נחמדה. מגבות. מה אתה אומר על הבית? חדרים קטנים מאוד. אני חושבת שתומר לא יסכים להיכנס לחדר הזה. זה להכניס את המיטה שלו ולקפוץ מהדלת פנימה למיטה. תומר צריך לבוא לפה ולראות. נראה לי שאם הוא צריך כבר להתפשר על גודל החדר כדי שיראה את הבריכה למעלה, אולי זה ישנה את דעתו. אנחנו מגיעים לבריכה שמשמשת את כל דיירי הבית, ופתאום אני מרגיש שאני במנהרת הזמן. העיצוב, בריכת גורדון, שנות ה-70 המוקדמות. יכול להיות שחזרנו לשנות ה-70 ואף אחד לא סיפר לי? איפה פינצ'י מור וטובלה שצריך אותן? זאת הבריכה. לא ענקית, אבל בהחלט יכולה לשמש למטרת שחייה. ואירוח ביום שבת, לעלות לכאן כמה חברים. אין ואת ספק הנכד שזה משהו שהוא מגיע נכד, בכיף, בכלל ככה כיף. להכניס אותו לבריכה. ותומר בטוח יאהב את הבריכה. איזה נוף משגע. יפה. מאוד יפה. הנוף הוא מקסים. והדק כיפי ומספיק רחב. כמובן שאם אתם רוצים לארח, אתם יכולים לעשות את זה כאן, בפינת אוכל, שג'ו יושב בה כרגע. הבית בא עם ג'ו? אפי ומירי, איך התרשמתם מהדירה המדהימה הזאת? אכן מדהימה. השקיעו בה מעל ומעבר, כל הכבוד. המטבח מדהים, הסלון מדהים, המקלחות יפהפיות, ממש מושלמות. הבעיה שלנו זה החדרים המאוד קטנים, וכפי שידוע לך, יש לנו את תומר, שהוא בן 22, שהוא צריך את הספייס שלו. אוקיי, אז בדירה הבאה אנחנו נפתור גם את ההסתייגות הזאת עם לא פחות מסוויטה בתומר. נהדר. יפה מאוד. אבל תיקח בחשבון שאני רוצה בשלב מסוים שיצא מהבית. שלא יהיה יותר מדי נוח, אתה מדי, אומר. כן. אוקיי. טוב, אז עוד לפני הדירה הבאה, כמו תמיד בשלב הזה, אני ניגש לבנק, למירב, לברר איתה איך אפשר לעזור לכם עם המשכנתה שלכם. אז בנק, וניפגש בדירה הבאה.